בגשם הזה לא הסכמת לחכות. זה דור ה-VIP מבחינתי. VIP? בגשם, בחורף, בשמש, מבחינתי זה תמיד יגיע בזמן ואפילו לפני הזמן. הזמן שצוות הצילום של המשדר המיוחד שקל לעצור את התיעוד הזה בגלל הסערה, אף אחד מהדברים האלה לא העלה על דעתו לעכב ולו לרגע את החלוקה של דואר 24. אתה רואה גשם, אתה רואה, אין, המתנתי להפסקה של הגשם, ואתה רואה, אני ממשיך. איך שמגיע הדואר 24, זה השק הראשון שנפתח, השק הראשון לפני כל דואר אחר. כל בית דואר, השק הצהוב הוא שק זהב. אצלנו, לוקחים אותו, ממיינים אותו, גם אם לא מחלקים לאותו אזור. גם אם יש מכתב אחד לאזור אחד, הוא יחולק באותו יום. הנה, תסתכל לי, זה שניים של דואר 24, אני יוצא איתם עכשיו במיוחד לשתי בתי עסק. הבאתי לך דואר 24. תודה רבה. אמיתי זה באמת מגיע? אמיתי לגמרי, הנה בבקשה. אתמול לקוח שלח את זה, היום זה פה. הלאה, נורית. הלאה, נורני, מה העניינים? דואר 24. נורית, אבל זה באמת עובד העניין שם? לגמרי עובד. שלחתי הזמנות לחתונה שלי. מהיום למחר, כמובן בדואר 24, וכל ההזמנות הגיעו יום למחרת. הגיעו. עשיתי הגעה, ואכן כן, הגיעו, יום למחרת. זה זהירי, זה יעיל, זה מהיר, וזה פשוט עובד. אם את רוצה, יש לנו מעטפה של דואר 24. היא באה עם כמות של 1,000 מעטפות. הלקוחה אמרה לי שהיא רוצה שזה יגיע מהר. אז אמרתי לה, תשלחי בדואר 24. בסניפים אפשר לראות היום אפילו תיבות יהודיות לדואר 24. אפילו מערכות המחשוב מתייחסות אליו אחרת. זה לא כמו דואר רגיל, הוא ממוין אך ורק במקום אחד שממנו מנותב לכל הארץ. הבקרה על דואר 24 ממשיכה בבית המיון. אני עושה בקרה על הדואר 24. 26 לראשון זה היום, שעה 10:43, תקבל בסניף. אני בודק שהדואר באמת יצא בזמן מהיחידה. פה בעצם מייחסים לו טיפול מיוחד. וכל המערך העצום הזה מצליח להוכיח מדי יום וכל יום עד כמה זה עובד ומצליח. דואר 24. אחריות, גם שזה בעדיפות ראשונה אצלנו כרגע, כי דבר, איך אומרים, הכי חשוב שיש.